הפעם הראשונה שניגשתי לרעיון עבודה היה בגיל 17, הגעתי ככה וקיבלו אותי מיד, לא הייתה שום בעיה. ואז הגענו למעמד צילום טופס 101 עם צילום של התעודת זהות. הייתי רשומה כזכר. על פניו, היה נראה שהכל בסדר. ואז אני קולטת ששבוע לאחר מכן בעצם אין לי משמרות. אני קולטת שגם לא כל כך יוצרים איתי קשר. התקשרתי למנהלת באותו זמן, ואז היא כזה עשתה כזה מין כמו, תראי, הגענו למסקנה שאת פחות מתאימה. לבורגר קינג. אנשים טרנסים רבים מתקשים למצוא עבודה, ומעסיקים לא מוכנים לקבל אותם גם לעבודות הפשוטות ביותר, לרוב ללא קשר ליכולותיהם המקצועיות. מקומות לא אומרים, לא קיבלנו אותך כי את טרנסית, אבל למשל, אני מכירה לא מעט נשים טרנסיות שאנחנו קורות חיים, סופר התלהבו מהן, אמרו, היי, איזה יופי, בואו נקבע רעיון עבודה, את פרקטיקלי כבר התקבלת, ואז היא מגיעה, מסתכלים עליה רגע, אוי, סליחה, אנחנו לא מחפשים עובדים. זה קורה גם במקומות שנחשבים מכובדים ומתקדמים, כמו חברות גדולות. ברגע שהבינו שאני טרנסית, היחס השתנה בצורה מאוד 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 קיצונית, זאת אומרת, מבן אדם, הפכתי להיות או קוריוז, או מושא לפטיש, או איזה משהו שצריך להשפיט. זה כבר לא היה, את יכולה בבקשה להכניס לי ביום חמישי. זה היה יותר, קחי תשימי את זה פה, תכי דקומי, תעופי, תזוזי, תזדייני. אני לא כזאת מטומטמת כדי להבין שהטייטל הזה שינה. חלק מהחיים בעולם בתור טרנסיות זה בדיוק העניין הזה. הרבה מאוד דברים הם לא תקיפה אלימה, למרות שגם מזה לא חסר. הרבה מאוד דברים הם קטנים ומצטברים. לפני למשל בלשון זכר במקום נקבה, אני מכירה אנשים שמעדיפים שיפנו אליהם במעורבת, ומן הסתם זה משהו שהם לא מקבלים במקומות עבודה נורמטיביים, לפעמים אפילו לא אגים להם עליו. בנוסף לכך, הדרך שבה עובדים התייחסו לקולגה הטרנסית שלהם, תלויה מאוד בי אם הם יודעים על כך שהיא טרנסית או לא. מי שלא יודעים עליהם שהן טרנסיות, בדרך כלל יש חשש שיגלו. הרבה מאוד פעמים גם אנשים אומרים דברים טרנספוביים, גם בלי שתהיה אף טרנסית בסביבה, ולשמוע את זה כשאת יודעת על עצמך, אני טרנסית ואסור שהם יגלו. זו חוויה מאוד מאוד קשה. יכולה לקרום למצוקה נפשית מאוד משמעותית, לפגיעה בתפקוד ביום יום בעבודה. וכשזה קורה במקומות עבודה עם אנשים שאני צריכה לפגוש שוב ושוב, זה מאוד מאוד קשה. מהצד השני יש את מי ש... יותר יודעים עליהם שהם טרנסיות. במצב הזה יכולות להגפיע כל מיני הערות יותר מכוונות, דברים שנאמרים לכאורה בהומור, אבל בפועל פוגעים, וגם אם אנחנו מורות שהם פוגעים, לא תמיד קחו אותנו ברצינות. נכנסים לי לתחתונים עם שאלות כמו עשית ניתוח, לא עשית ניתוח, את גומרת, את לא גומרת. אני תמיד מגיעה למצב הזה שאני במקומות עבודה, שפתאום אני באמת הטייטל הזה, הטרנסית. אני לא בן אדם עם רגשות, אני לא יצור אנושי בכלל, אני הטרנסית. זה המחיר שאת צריכה לשלם. לא, אני לא רוצה לשלם את המחיר הזה. אני לא רוצה שהמחיר שאני צריכה לשלם יהיה שהטרידו אותי כל היום על שאלות מה איבר מין שלי. התחילו לי רגשות שליליים כלפי המקום, הייתי מצליחה פחות ופחות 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 להקים את עצמי כדי להגיע למקום עבודה בעקבות דברים כאלה, בעקבות סיטואציות כאלה. היה לי הרבה פחות אמון באנשים, כי לא ידעתי מאיפה הקפה עוד הפעם תגיע, ובאיזה סוג של שאלה היא תגיע. כשכבר עזרתי אומץ והתלוננתי על הטרדות כאלה ואחרות במקום עבודה, זה בעצם מתחלק לשתי סוגים של תגובות. האחת הייתה, אנחנו איתך, אנחנו זה, ויום המחרת שוכחים מזה. השנייה הייתה, נתה על זה, לא? הנתונים היבשים גם הם לומדים לטובת הקהילה הטרנסית. על פי הנציבות לשוויון הזדמנויות בעבודה, 68% מבנות ובני הקהילה חוו אפליה בקבלה לעבודה. למעלה מ-40% חוו הטרדות ואיומים, וביניהן גם הטרדות מיניות. לכל הנתונים האלו יש השלכות אמיתיות. למעלה מ3/4 ממי שחוו אפליה בעבודה, ענו כי בשל כך נפגע התפקוד שלהם בעבודה, וחמור מכך, מצבם הפיזי או הנפשי הידרדר. אבל השינוי כבר מתחיל. לאחרונה נחנך מרכז תעסוקה לקהילה הטרנסית, שנוצר ביוזמת המרכז הגאה וארגון מעברים. כך בעצם משודך המרכז בין בנות ובני הקהילה שמחפשים תעסוקה, ומעסיקים שמוכנים להעסיק אותם. בדרך, הוא עוזר להן ולהם להכין קורות חיים, להתכונן לרעיון, ולהיות בטוחים בעצמם בתהליך חיפוש העבודה. אז בעצם אני והפונים והפונות נמצאים בקשר. אני עוזר בכתיבת קורות חיים, תכנון לגבי איך מתראיינים, איך מחפשים עבודה. אנחנו גם בונים מאגר של מעסיקים שהם רוצים לתת הזדמנות לקהילה. מתוך הקשיים שעברה בשוק העבודה, ליאוז הצטרפה למרכז בתור רכזת הקשרים עם הקהילה.
היא עוזרת לפנות את חברי הקהילה לפרויקט, בתקווה שיוכלו להשתלב בשוק העבודה כראוי. אני כן יכולה להחזיק את היד, כן יכולה לסייע ומתוך מקום שמבין שזה בעצם מעמד מביך, קשה, בכל מיני רבדים, איך אני יוצאת, איך אני נתפסת, מה רואים, מה לא רואים. לבוא ולהגיד בעצם שהחשות האלה הן בסדר, ואני איתך או איתך, ונעבור את זה ביחד, ועד לעבודה מיוחלת. הדעה הרווחת היום היא עדיין שתראי איך את מתלבשת ולא תראי איך אתה מתנהג. כשמדברים על הטרדות מיניות נוטים להאשים את הקורבן. כל בחורה שחפתה הטרדה חפתה גם את השאלה מה לבש. לי יש עמדה ברורה בנושא שאין שום קשר בין לבוש לבין הטרדה, ועניין אותי לשמוע מה אנשים ברחוב חושבים על כך. אני חושבת שהטרדות מיניות זה דווקא על איך שהבן אדם עצמו מתנהג. לא דווקא איך שהיא מתלבשת, היא יכולה להתלבש איך שבא לה. בן אדם שהוא מטריד, הוא מטריד, זה לא ממש משנה את מי הוא יטריד. בחורה שלבושה בצורה פרובוקטיבית יכולה למשוך יותר מבטים, אבל הטרדה, למה היא צריכה לכוות הטרדה? יש קשר להטרדות מיניות וללבוש. זה מגרה גברים, ובצדק. זה לא בסדר, אבל זו המציאות שלנו. אנשים שמרשים לעצמם להטריד, מה שהם אוהבים זה להרגיש את הכוח שלהם על מישהו שהם מטרידים, וזה לא משנה איך הוא לבוש. אף גבר לא יכול לבוא ולגעת בה בגלל איך שהיא לבושה, גם אם היא תצא עם תחתונים וגופיה. בחורה לא יכולה להתלבש איך שהיא רוצה, וזה גם בעיה שהבנים חושבים ככה. צריך לחנך את הגברים בעיקר. שילמדו יותר לשלוט בעצמם ולא... אם רואים בחורה של לבושה טיפה יותר כאילו חשוף, אז לא דווקא להתאפל עליה. כאילו לא להתאפל בכלל. הורים רבים נוטים לחשוב שאם תתלבשי ותתכסי, תהי מוגנת מפני הטרדה. אבל בתכלס, האם ג'ינס וחולצה ארוכה הם באמת מה שיגנו על הילדה שלכם מפני הטרדה? להורים יש איזשהו משהו להגיד ללבוש שלי. רואים לי כאן ושם, ואני פשוט מחליפה חולצה. הם לא מוכנים לתת לי להיות לבד ברחוב, וזה לא משנה מה אני לובשת. אמא גם צריכה לשמור ולדבר הרבה עם הילדה, לפני שהיא יוצאת מהבית. אבא שלי עוד פרסי. בחיים לא שמעתי ממנו ביקורת על זה שאני הולכת עם חשוף. בת צריכה להיות צנועה ולשמור על הלבוש שלה. אני חושבת שבנות צריכות לבש איך שהן רוצות ואיך שהן מחליטות אליו, לא איך שהחברה אומרת להן. אחרי התשובות ששמעתי, ישבתי לשיחה עם יובל, פעילה פמיניסטית ששיתפה אותי בסיפור האישי שלה במטרה להעביר מסר לאנשים שעדיין חושבים שיש קשר בין לבוש להטרדות מיניות. על בשרי אני כבר יודעת שאין שום קשר בין הלבוש שלי להטרדות מיניות, כי עברתי את זה כשהייתי עם פיג'אמה ועם פוך, ועברתי את זה כשהייתי עם שורט וגופיה. התחושת מועקה הזאת שאין לך באמת עם מי לדבר, כי את מרגישה שאולי לא הייתי צריכה להתלבש ככה, אולי לא הייתי צריכה להסתובב באזור הזה, כי מה שחווית זה אשמתו של מי שעשה לך את זה. זה אשמתו בלבד. לא משנה איך התנסחת, איך התנהגת ואיך רקדת, אין לזה מקום בכלל בשאלה של למה זה קרה לך. המקלט הידרדר מהר מאוד לכאוס. החל מהרחקת מתנגדי הגירוש בגלל חוסר המקום. נרשמו לדיון 160 איש. אז יכול לעשות את זה באודיטוריום, אבל החלטתי שלא נעשה. אני מדרום תל אביב ואני פה מגורשת באולם הזה, ויש עוד נשים בחוץ מדרום תל אביב. ועד להוצאה בכוח של פעילים וחברי כנסת. עשרה וחצי לדיון אחרי ההפסקה. מדובר במופר אהבה ולא דיון ענייני ודיון אמיתי על הסוגיות, עם טיעונים אמיתיים, עם עובדות. יש הצעות אחרות, יש אלטרנטיבות, לצערי הרב משרד הפנים לא רוצה לשמוע מהן. המוסר היהודי הוא לגרש את המסתננים. אני לא יודע כלום על זה, על ההסכם הזה, אני רק יודע שהוא נבדק בבגץ, ובגץ גם אישר את החיסיון.
אנחנו רוצים שיחשפו ההסכמים עם מדינות השלישיות, אם זה רואנדה, אם זה אוגנדה. אנחנו רוצים לשמוע מהמדינות האלה שהן מוכנות לקלוט פליטים באופן הראוי, שהן ייתנו להם את המעמד הראוי. הכל בהסכמה של המדינה השלישית, שיודעת בדיוק עד הפרט האחרון, מתואמת איתנו עד הפרט האחרון, כולל הטפסים, כולל כל מה שיש. אריה דרעי סיפר לנו על כך שבכל העשור האחרון ניתנו סך הכל 11 בקשות, כן, שזה דבר, זה אבסורדי. עכשיו אנחנו מדברים על נגיד מדינות כמו אנגליה וגרמניה, שמה 88% מהאריתראים מקבלים מעמד שלהם כפליטים. אבל בעצם, אז למה מספרים לנו, כן, שאנחנו ממלאים אחר, כן, דרישות של החוק הבינלאומי, אם בעצם אנחנו ממש עושים כל דבר שהוא מתנגד לזה? חלק מהעניין שכל כך קשה לי באופן אישי, ואני חושבת שלהרבה מאוד מאיתנו, זה לראות את המרחק, את הפער הזה בין ישראל של תחילת ימיה, שהייתה שותפה לניסוח האמנת הפליטים של האום, לבין ישראל של נתניהו, שלא מקיימת בעצם את מה שכתוב באמנה, החל מלא לבדוק את מעמדם האישי, מה מגיע לכל אחד ואחת שנמצאים כאן, וחלה באמת בגירוש בכוח. אם הייתם יודעים איך נראים חייהם של תושבי דרום תל אביב, ובעיקר תושבות דרום תל אביב, והתושבות הוותיקות בפרט, שמלכתחילה החיים שלהם לא היו סוגים בשושנים, אם הייתם יודעים איך הם מגורשים, זה הגירוש האמיתי, מהשכונה, עדיין הייתם חותמים? ממשלות נתניהו יודעות לדבר יפה מאוד על תושבי דרום תל אביב ואל תושבי דרום תל אביב, אבל תכלס הם ממש לא עשו בשבילם כלום. קורבנות המצוקה הזו הם בוודאי התושבים הוותיקים וגם מבקשי המקלט. אלה ואלה קורבנות של מצוקה מאוד קשה בדרום תל אביב. אבל הממשלה, במקום להציע פתרונות, במקום להציע שינוי אמיתי של המצב, הדבר היחידי שהיא עושה זה מסיתה אלה נגד אלה. אפשר גם למצוא פתרונות שהם יהיו הולמים גם לדרום תל אביב וגם לפליטים. גם עכשיו אין בכוונתו של נתניהו להשקיע בדרום תל אביב. כל מה שהוא עושה זה להשתמש בהם לצורכי תעמולה ולצורכי הישרדות פוליטית. לא יכול להיות שאנחנו נסחור בבני אדם, נעביר אותו ממדינה למדינה, כאשר אחרים שהגיעו למדינות האלה מצאו את עצמם או נכלאים או מגורשים או חס וחלילה מצאו את מותם. אנחנו לא יכולים שזה יהיה קטם בהיסטוריה של מדינת ישראל. אתה עולה רגע הרשת גם למדינות ששם יהיה להם יותר גרוע, עדיף להשאיר אותם פה במצב שלהם פה ולא לגרש אותם. זה שטויות. העמדה שלי שמישהו מסתנן שיגרשו ומישהו פליט שישאיר. יובל! כן? בוא רגע. מה הולך? איך אתה מצפה שאני אאמין למשאל רחוב הזה שעשית? למה לא? שכל התושבים מדרום תל אביב הם בעד הפליטים? לא יודע אם כולם, אבל כן, זה מה שעלה. לא, עם כמה אנשים דיברת עד שבאמת מצאת שהם יגידו מה שרצית שהם יגידו. מי שנמצא בכתבה זה האנשים שדיברתי איתם. אין פה איזה... לא, כן, אני יודע, אתם בטלוויזיה החברתית, אתם עורכים את זה כך שזה יתאים בדיוק לאג'נדה שלכם. אתה לא מאמין למשאל רחוב. לא קונה את זה. מילא היה לכם סקר. סקר? הנה סקר. או? כן, עשינו במכון סמית, לא סתם. וואלה. בדקנו, כן, בגוש דן. כך, 75% מהאנשים מאמינים שפליט, כלומר אדם שהוכיח שנשקפת לו סכנה במדינת המוצא שלו, זכאי לקבל ממדינת ישראל הגנה זמנית עד שהמצב במדינתו ישתפר. 75%, אתה קולט? אבל זה בגוש דן, מרכז תל אביב, מה עם דרום תל אביב? דרום תל אביב זה הנתון אפילו עולה, 78% מהאנשים. וואלה, מה עוד? אז על פי ממצאי הסקר, שנערך על ידי מכון סמית ביוזמת הטלוויזיה החברתית בקרב תושבי גוש דן, עולה כי 78% מתושבי דרום תל אביב מאמינים כי מי שנשקפת להם סכנה במדינתם, ראוי שיקבלו הגנה בישראל. בנוסף, 68% מהמשיבים מתנגדים לגירוש מבקשי המקלט, בטרם המדינה תבדוק את בקשתם באופן ראוי. מקרב תושבי דרום תל אביב, התשובה עולה ל-71%, ומקרב תושבי דרום תל אביב מעל לגיל 30, כלומר שהם כנראה אינם צעירים שעברו זה עתה לשכונה, התשובה אף עולה ל-78%. עוד מתגלה בסקר כי 54% מתושבי גוש דן מתנגדים להחלטת הממשלה לגרש את מבקשי המקלט. 24% תומכים בהחלטה, אבל מרגישים איתה שלא בנוח. רק 19%, פחות מחמישית מהמשיבים, תומכים ומרגישים שלמים עם החלטת הממשלה. מעניין לציין כי אחוזי התמיכה בגירוש גבוהים יותר בקרב צעירים עד גיל 29, והם עומדים על כ-60%. עוד עולה מהסקר כי קרוב לשני שליש מהנשאלים, 64%, חושבים שיישום החלטת הממשלה לגירוש מבקשי המקלט
יביא לשיפור איכות החיים בשכונות דרום תל אביב במידה רבה ואף רבה מאוד. מהתשובות עולה ממצא ברור. למרות שרוב תושבי דרום תל אביב מאמינים כי היעדרם של מבקשי מקלט בשכונתם יביא לשיפור באיכות חייהם, הם אינם דוגלים בגירושם. ברוב המקרים עמדותיהם היו יותר סובלניות מאלה של כלל תושבי גוש דן. כנראה שדווקא החיים במחיצתם של מבקשי המקלט מייצרים ראייה מורכבת של המצב, ומחזקים את ההכרה כי כל עוד לא הוכח שהם אינם פליטים, לא צריך לגרשם. יו, בונה, איזה סקר. קרקר. משפחות הרועים הבדואיות מחאן אל-אחמר הפכו לסמל בינלאומי. הם פליטים ממלחמת 48, גורשו על ידי ישראל ויושבו על ידה במקומם הנוכחי בשנות ה-50. משסירבו הרשויות לחבר את הכפר לתשתיות חשמל, מים וכדומה, הם בנו מבנים והתקינו פאנלים סולריים לייצור חשמל עצמי. כתגובה לכך, הוציאה נגדם המדינה צווי הריסה שתיגעו אותם כפולשים ועברייני בנייה. בימים אלו מרחפת מעל ראשם סכנת הגירוש שנית. נולדתי כאן והתחתנתי כאן והתחתנתי את הפנים שלי גם כאן. ויש לי פנות שיש ילדים שלומדים בבית ספר הזאת. אם הורסים את הבית ספר הזאת, לאן? למה השכן שלי קילומטר יש לו, ביישוב שלו יש לו בית ספר, והילד שלו הולך 100 מטר מהבית לבית ספר, ואני הורסים לי הבית ספר כאן, למה? זה השאלה, היא למה, אתה רואה, מספיף, כל מספיף יש כאן, הקף של המתח הגבוה שלו יורד לבקעה לערבים, ומהצד הזאת שיורד לבקעה של השופים הישראלים, ואני פניהם לא נותן להם חשמל. אני גר כאן, ההורים שלי גרים מלפני כיבוש, מלפני 67. אז אחרי זה שיתחיל כפר אדומים, לבנות כפר אדומים, אחרי זה כל הבלגן. עכשיו צריכים, יצא מבית משפט, פסק דין מבית משפט להרוס את הכפר שלי. אז ביקשנו כמה פעמים אושרים לצית האושרים לעשות בנייה מסודרת, אבל השופטים לא פתחו את אפילו התיק כזאת בכלל. אבל אחרי כמה ימים נתנו לשוף שכן שלנו לבנות 92 יחידות. זה, מה זה זה? זה הפרות מאוד קשות של זכויות אדם, שאני חייב לומר שגם בגץ משתתף בהם, כי בגץ מעולם לא היה מוכן לתת איזו הצהרה שיש להם זכויות כאלה ואחרות. יש פה מאות ילדים שנמצאים בחרדה, בפחד, בלי כל יום, כי העתיד שלהם של מחר לא ידוע. מצב קשה, מאוד. היינו פה כמה פעמים במהלך חודשים האחרונים בהם אפילו המצב מאוד עשויים, כל פה הרבה יותר מוזנח, הרבה יותר עצוב, הרבה יותר ברור שחודשים האלה ממשיכים להשפיע והאלטרנטיבה שלהם בעצם כרגע זה לעבור לגור בתוך מזבלה שהיא בשטחים שאפילו זה לא בדיוק שלהם, אלא שהזכירו אותם ממישהו אחר. השיטה של מדינת ישראל לנסות להוציא את האוכלוסיות שגרות בשטח C, וזה בעצם התחיל עוד לפני הסכם אוסלו, לפני שהיו שטחי A, B ו-C, המדינה לא מאפשרת להם לקבל יותר בנייה. זאת אומרת, זה מין catch 22, מלכודת כזאת, שבה עם הזמן לגרום לזה שהאוכלוסיות האלה יעזבו. המדינה הציעה לתושבים לעבור לשכונה צפופה באבו דיס, הסמוכה למזבלה, מה שיגרום לאיבוד פרנסה ושטחי מרעה. כמו כן, השטח האמור שייך לקהילה אחרת המתנגדת לכך. הממשלה עכשיו כאילו מתנהגת עם הבדואים כמו ילד בקטנה. אמא שלו מחליטה מה הוא לובש, מה הוא איזין עליי מאיזה זאתי. אז אמרנו, זה לא מתאים לבדואים. אבל גלום שמו, עכשיו בלחס את הבעל, לוקח אותי לשם, אני לא זז לשם. תבוא תהרוס, אני נשאר כאן. And we are here to support the Khan Ahmar people, Arab al-Jahaliya, to make them stronger, to make them more resilient about the situation that they live here. And we do some activity for the children to make them like maybe some relaxed. Somehow and to make their emotion
free and feel free, because you know they're under the pressure and from the Israeli occupation, always here, and we are here to support them. בית הספר נבנה בשנת 2009 מבוץ ומצמיגים במו ידיהם של בני הכפר. הוא אפשר לראשונה לכ-80 בנות שבט הג'אלין ללמוד. עתירות להריסה הוגשו לבית המשפט מיד עם בנייתו, ומאז הילדים, המורות וההורים יודעים היטב שכל יום יכול להיות האחרון. חאן אל-אחמר, זה באמת סמל, קודם כל, למה הכיבוש הישראלי עושה, כי אין שום סיבה שאנשים שנמצאים שם לא יגורו שם. האוכלוסייה הבדואית בכלל, ובחאן אל-אחמר כרגע במיוחד, נמצאת בין הפטיש לסדן, בין הכיבוש הישראלי ובין הרשות הפלסטינית שעושה בהם שימוש פוליטי ולא מעניין אותם כלל זכויות האדם שלהם. חלק מהכפר אדומים שבאו לכאן תומכים בקהילה שתנשאר שכונה מהכפר אדומים, אבל הצד ימיני הוא לא רוצה בכלל. הם אנשים טובים, אבל הם לא הרבה, זה בגלל אין להם כל כך כוח. יש מלא, הייתי בכל העולם, הייתי באנגליה, הייתי באמריקה, הייתי בכל מקומות, ראיתי אנשים עובדים ביחד, יהודים ומוסלמים ביחד, ראיתי כל העולם. כשידעתי שזה בידי השופט סולברג פחות או יותר, כי שתי השופטות האחרות לא כל כך התערבו, אז הבנתי איפה אנחנו עומדים. והוא באמת נתן פסק דין מאוד מאוד מכוער, יותר ממה שנתקלתי בעבר ונתקלתי, בזה שהוא בעצם אמר, אנחנו פה דנים לא בשאלה של איך יגורו הבדואים, מה יקרה איתם, איפה הם ילמדו, אלא השאלה היחידה שעומדת על הפרק, האם יש למבנים היתר או אין להם היתר, ואם אין להם היתר צריך להרוס. בית המשפט הישראלי אמנם אישר את החלטת הממשלה להרוס את הכפר, אך ההריסה נכון לעכשיו נמנעה בשל לחץ בינלאומי. אם ישראל תהרוס בפועל, אז יכול להיות שיהיו סנקציות, לפחות דובר על זה באירלנד אני חושב. הגיע לאיום לא מרומז של התובעת בהאג, שאם תהיה פה הריסה, אז זה מעשה של פשע מלחמה. כך שבעצם סולברג שרת מאוד יפה את האינטרסים הפוליטיים של הרשות הפלסטינית. במקום בו קשה למאבק המשפטי, הצליחו לעת עתה תושבי חאן אל-אחמר בתמיכה של פעילים מכל העולם. ليش ضربني هذا اللي بدي اعرفه طلعت انا عنده هان وقفت حكيت له مرحبا كيف حالك وبسلم عليه بحكي ما شفت له هالطلق في راسه وليد تושב كفر قدوم بين 52 واب لشيشه ايلادين هيا بدركو لكنوت جبينه ولبنه كاشر نورا بروشو على يدي خيال صهال بيوم شبت بخدش ماي الاخرون فالساعين هاي لاجل الضربه ما بشوف فيها انا هلا بس اعمل هيك ماني شايفكم يعني زي كيف زي شايفكم زي حتم تشبي الكفر الفلسطيني قدوم وتشبي الاتنخلوت السموخه قدومين مكيمين معركه يخصيم متوخه بسنه 2003 صغر الصبا ات كويش الجيشه שמخبرت الكفر لكويش 55 كويش كلكيل يشخم دبر שמخبيد مؤد على التوشבים بالكفر بمكم للخت كيلومتر ونص من الكفر اد كويش رشي شو موביל جام لشخم نحن صرخين للخت 14 كيلومتر לשלם יותר נסיעות. תושבי הכפר הם לא יכולים להגיע לאדמת שלהם שבצד ימין גם בצד שמאל של הכביש. החל משנת 2011 מקיימים התושבים הפגנות שבועיות במחאה על סגירת הכביש, ואילו הצבא מגיב בדיכוי ההפגנות בימי שישי, הצבת מערבים ומחסומים בכל יום, לרבות פלישה לבתי התושבים בלילות. כאנו לילה לילה יפוטו על בלט. אתלק הסעה תנתן ותלת בליל על תלק הנער על קנאב לסוד, קנאב לגז. في بداية المسيرة مثلاً كانوا يحطوا حواجز على مدخل البلد بشكل يومي تحديداً طلعت الباصات الجامعة يعني أساس يوقفوا باصات الجامعة ويغلبوا الطلاب ينزلوا هويتك وشويتك وفحص
אנחנו כאן רואים צבא מתחילים להתכונן להפגנה, ואני מקווה מאוד לא יהיה היום ביצועים אצלנו בכפר, ואני מאוד מסתער שבאים חיילים עם כל כך הרבה נשק, כמו שאתה רואה, וכל שבוע משתמשים בנשק הזה מול תושבים שאין להם כלום בידיים. אם הצבא מתחיל לזרוק את הפצצות גז ולפזר את האנשים בכוח, אז האנשים מתחילים לזרוק אבנים, וזה דבר טבעי, וזכותם להגן על עצמם. בגללי הכביש הזה סגור. אני פניתי בעבר בזמן האינטיפאדה לאלוף הפיקוד דרך קצין הגמר פה, וזה היה מצב לא הגיוני שהערבים בזמן האינטיפאדה עוברים בתוך קדומים, יכולים להתפוצץ פה עם לפוצצנו אוטובוסים פה בתוך היישוב. يعني هو انا اذا بدي انا انفجر انا ما في مكان انفجر فيه لهون ما بنفجر بالفندق بنفجر باب قدوميم على الشارع الرئيسي بنزل بنفجر بتل ابيب اذا بدي انفجر انا ويعني ما حدا بيمنعني انفجر فاذا سكرنا الطريق هاي ما حدا بنفجر اذا تسكير الطريق هاي ما حدا بنفجر انا اللي بسكرها مش دي بس كلامه مش مزبوط. אז האם סגירת הכביש למשך 15 שנים היא באמת צורך ביטחוני, או שהיא משרתת את הרצון של תושבי קדומים להרחיב את היישוב? אם החשש פה לביטחון, ביטחון אישי של, שלך ושכניך כאן, למה למשל אין גדר ביטחון מסביב לקדומים? במקומות אחרים עושים את זה. נכון, זאת הייתה מדיניות פה, שאנחנו נחפש אמצעים אחרים. משחררת זה היה הופך את היישוב לחצר קטנה. זה מאפשר את הרחבות. כל השטחים שמסביב, כל היישובים, כל השכונות שיש פה ביישוב, מקורם מזה שהמקום היה פתוח ויכולנו לעלות. יש פה מציאות של יישוב יהודי שנבנה כאן באישורים, וזה הזכות שלנו פה להתרחב. אנחנו גם פה מרגישים בעלי הבית. בגלל זה אנחנו נעשה פה גדרות גם כדי שנוכל להתפשט ולגול את כל הקרקעות פה מסביב. יכולים להפגין פה עוד עשרות שנים, זה ממש לא מפריע לי. שהפגינו, הצבא מתאמן פה, לא, יש פה אמצעים חדשים שהצבא לומד. אני יודע בוודאות שברגע שערבים פלסטינאים יכנסו פה ליישוב, יהיו פה פיגועים. אין מה לעשות. אין לי מה להסביר, הם לא מחבבים אותנו, אנחנו מחבבים אותם, זה האמת. אנו יזו, אנו פי כפר קדום, יקועדו שלבו קהווה, ויוחזרו חפלת, אמרה. חפל לכפר קדום, יענה נבש תחיל פי קדומים. היו לנו יחסים טובים מאוד עם השכנים שלנו כאן מסביב. הם כמובן היו גם אצלנו אורחים קבועים ובנו לנו את הבתים שלנו כאן. בין תושבי קדום ותושבי קדומים אף פעם לא היה מקרה אלים או היה בלגן. אף פעם. נבש חל גרה, נתפתח את הטריק, בתווקף למסירי, בינת המשקל וכופר קדום, ברג'ו הנאז ג'ירנו מה בעד זה אוהב. يعني هم راح يكونوا مبسوطين احنا راح نكون مبسوطين بس يعني هاي الحل גם אם שני הצדדים יגיעו לפתרון בנוגע לפתיחת הכביש, האם אפשר לחיות בשכנות טובה כאשר השכן שלך יושב על אדמותיך?